מארץ הדמיון. אוי. הוא הולך ככה. היה פעם ילד בן 17, בואו נקרא לו נדיה. נדיה שיחק במשחקי וידאו שנים על גבי שנים, תוך כדי שאימו צורחת עליו. תפסיק כבר לשחק, לך תלמד, משהו עם החיים שלך, למה אין לך חברים? בכל מקרה, משם לפה אחד מהמשחקים שבהם נדיה שיחק היה התנגשות מלכותית. על המשחק הזה הוא העלה סרטון לרשת, ולפתע קיבל המון תגובות, צפיות ועוקבים. משם לפה, מפה לכאן, התחיל לעשות סרטונים ונהיה יוטיובר. ופרסומות, וסרטים, וסדרות, והופ הלך, מכאן לשם לפה, הגיע לפסטיגל. סיפור פנטזיונלי מארץ החלומות, ושאנחנו קוראים נדיה, הוא נדיה, תהפכו, מה יוצא? Eden in the game. True story, חברים, true story, מי היה